טיול ג'יפים. אופיר, לינוי, נועה, טל, עמית. אתם יכולים לדבר רגיל, כן? מה זה? יש לנו פה סוס באוטו? מה נשמע לכם? לא, עכשיו תגידו לי לאן ללכת. טוב, עכשיו לשם. עצים נפלו. טל ברקן! לינוי סבן! לינוי עטיה! לאן לנסוע? לוי! עמית, תימה! לאן לנסוע? תיקח ימינה. צריכים להחליט. סוף העולם! סוף העולם! שימי את זה ככה. אבא, זה דולב. כן, אתה לא מזהה? וזה אלון! זה מה ששתלנו! העץ הזה. זה כן, זה. זה אלון. למה אתם כאלה שקטים? למה? סוף העולם! מה נשמע? כולם במכנית, סוף העולם, סוף העולם! אתה נותן לי לצלם את הדגל של קק"ל. יש קצת בוט, קצת. קצת בוט. זה סוף העולם. קוואן. הנה, זה העץ אלון. ימינה או שמאלה? ישר. לפה. ימינה או שמאלה ישר? בגלל שזה משהו... היה. או איזה בוץ יש פה. תתכוננו. לא, זה יותר מדי. לא, תעשה, יש! אם ניתקע אתם תדחפו? תעשה, בבקשה. נדחוף חזק כדי להוציא את התינוק. תבדוק. כן. למה אבל לא? כן. הכל בסדר! את שורח, הכל בסדר! שמר! מהר! טוב, רגע, אמא, אנחנו עושים משהו. חשבתי בהתחלה שהאבן הזאת זה ברווז. יאללה, מכוון! תעשה את זה בוט! אני
יותר מדי עמוק שם. זה לא טוב, זה יותר מדי שכתוב כזה. זה שמענו את הדרך. כן, כל מסלולי האופניים. וואי, הנה עץ נפל. זה סוף העולם. סוף העולם. עוד שנייה היינו מתנגשים. עוד שנייה. לאן לנסוע? ישר. ישר? אולי ניסע לפה? טוב, בסדר. מה עם הסיבובים הבא? מה? מה עם הסיבובים? איזה סיבובים? אבל זה לא הסיבובים הרגילים הבא. יואו, נורא נורית! הכל בסדר שם? לא נראה לי. עוד. חובה. קק"ל, קרן קיימת לישראל. טוב, נמשיך? לא, תעצור אותו. עוד המון. תטוס. כן, הרבה.